עימות שקצת חמק מהרדאר התקשורתי, עימות בין הרמטכ"ל, כוכבי, לבין בית המשפט העליון. אנחנו רוצים לדבר על זה עם חיים רמון. בוקר טוב, חיים. בוקר טוב, אלי. זה נושא לדעתי בעל חשיבות גדולה מאוד. לא כל יום החייל מספר אחד, רמטכ"ל צה"ל, אביב כוכבי, אומר לבית המשפט העליון, עד כאן. אומר את זה לנשיאה, ואני אנסה קצת לתאר את הנושא, להסביר אותו ולספר עליו, כי בצוק העיתים בין השתוללות הצפויה של הקורונה לבין משפט נתניהו לבין פגישת גנץ, הנושא הערכי המשמעותי הזה חמק לצערי מהכותרות. כן, אז רק בוא תפרט שייקה. למי שלא נחשף, אתה יודע, כן, כי כן, זה חמק לכותרות. כן, כן, אני עושה. אנחנו מדברים על משפחת לובטון, על החייל של לובטון, שהתאבד בעקבות מחדלים ומעשים של מפקד מצח באר שבע, של רב סרן פרנקו, שלאחר בדיקה, ואני לא אכנס לכל הדברים הללו, הרמטכ"ל החליט שבנסיבות העניין הוא לא עמד במצופה ובנדרש ממנו, והוא לא מימש את אחריותו הפיקודית, ולכן הוא לא יכול להמשיך ולשרת, והרמטכ"ל החליט להדיח אותו מצה"ל. אותו פרנקו התנהג באמת בצורה שעורייתית, עד כדי כך שהם אפילו לא תרחו למסור את המידע רלוונטי, שכדי לנסות לאתר את לובטון ולהציל אותו ברגע האחרון. ולכן הרמטכ"ל הדיח אותו. עכשיו, מה קרה שהוא יערער לבית המשפט המחוזי, והשופטת המחוזית ארנה לוי החליטה שהיא שמה פס על הרמטכ"ל ועל הערכת ועל עמדתו, והיא קובעת שהרמטכ"ל חייב להחזיר אותו לצה"ל. ערערו לבית המשפט העליון על הפסק דין השעורייתי הזה, ואז נשיאת העליון, השופטת חיות, הציעה פשרה שלמעשה היא קנייה. ואז בא ואמר לרמטכ"ל בשפה מנומסת, עד כאן גברתי, אני אומר, עד כאן גברתי, אתם לא תכריחו אותי לכך שאני קובע שאדם בצורה סבירה, יש מספיק נימוקים, איננו יכול להיות קצין בצה"ל, ואתם תחליטו במקומי. כלומר, עוד סי באקטיביזם השיפוטי היה לנו בעבר, שבית משפט העליון בישראל, בזמן מלחמה ובזמן פעולות צבאיות, כפה על הצבא לעשות דברים, דבר שלא קיים בשום מקום בעולם, אבל הפעם בנקודה, באמת, לא דרמטית, לבוא ולכפות על רמטכ"ל, להמשיך להביא לכך שקצין שבעיניו שרח מבחינה פיקודית לא יהיה יותר בצבא. ואני רוצה להביע באמת את הערכתי לרמטכ"ל שבא ואמר עד כאן, אבל אני רוצה להגיד מהצד השני, עד להיכן הגיע האקטיביזם הזה? ועכשיו אי אפשר להגיד לרמטכ"ל שהוא נגד שלטון החוק ויש לו נימוק והוא כופר בסמכות וכדומה. אבל לא במקרה, לצערי הרב, הנושא הזה כמעט ולא זכה לסיקור אמיתי באמצעי התקשורת. ואם עוד מישהו צריך הוכחה לצורך העצום בשינוי המגמה הזאת, שכנראה לא תקרה גם לא בקדנציה הזאת, ואני לא יודע מתי תקרה, אבל אני מקווה שאנשים שדווקא מקרה כזה
יכול להעיר ולעורר את את הציבור ולהבין על מה, עד כמה בית המשפט העליון מחליט לנהל את המדינה, ואפילו בקודש הקודשים איך מתנהל הצבא, מי קובע, מי יכול לשרת ומי לא יכול לשרת, עד לכאן הוא נכנס בעניין שהוא נקודתי, שקשה לתאר נקודתי ממנו, בלי השלכות רוחב, בלי שום דבר. אומרים לרמטכ"ל, אנחנו כופרים בסמכותך. אני מאוד מקווה שהרמטכ"ל, שכנראה לא יתכופף, ובית המשפט העליון יצטרך לקבל הכרעה, ולכפות על הרמטכ"ל, אם הוא ירצה שרב סרן פרנקו ימשיך לשרת בצבא, הוא יצטרך לכפות על הרמטכ"ל, שאדם שהרמטכ"ל פסל מכל בחינה שהיא לשרת כקצין בצה"ל, שעשה דברים מבחינה פיקודית שלא יעלו על הדעת. כן, זה באמת יהיה קצין בצבא הגנה לישראל. נמתין לפסק הדין הזה, כי פשרה בצדק אסור שתהיה פה, ובאמת כל הכבוד לרמטכ"ל, ואני מקווה שעמדתו זו תביא לכך שבית המשפט העליון יתפוס את עצמו ברגע האחרון ויקבל את ההכרעה הנכונה. Okay. עכשיו אתה כמשפטן, יש אפשרות מלכתחיל למשפט, אנחנו לא יודעים, נכון? יש אפשרות להגיד, זה לא במרחב שפיטה שלנו מראש. יש אפשרות כזאת, נכון? ודאי, הוא יכול להם... הם יכולים לבוא ולהגיד, נניח שזה לא סביר באופן קיצוני. כן. אבל ברור שזה לא המקרה. הרי ברור שהיו כשלים חמורים בפרשה הזאת, שהביאה להתאבדותו של לבטון, שהוא, שגרמה לכך שהוא התאבד. אין על זה מחלוקת. יש מחקר, יש, בדקו את זה, עשו תחקירים על כך. הכל עשו. כלומר, אי אפשר להגיד שזה לא סביר. כן. לא, אבל אני אומר, ההפך, אפשר להגיד, מלכתחילה, זה מרחב סמכותו של הרמטכ"ל, ואנחנו לא מתערבים בזה. זה הם לא יגידו, כי הם מסתכלים על העתירות הבאות בנושאים אחרים, ואם יגידו את זה, אז הם פוסלים את עצמם מלהתערב בהחלטות מאוד משמעותיות, כמו אני, שקשורים באמת לפעילות מבצעית. אני אזכיר לך, היה פעם מצור בבית לחם על מחבלים, ובית המשפט העליון קבע שהמצור הזה הוא לא חוקי. אני יכול לתת לך שורה של דוגמאות אם אנחנו נדבר על זה פעם, אבל אני לא חושב שהוא יכול לבוא ולהגיד שבנסיבות העניין ההחלטה של הרמטכ"ל צודקת, ולהפוך את פסק הדין השערויתי של בית המשפט המחוזי. כן, אז אתה אומר שזו אני... מדיניות של אנחנו פתחנו דלת, אנחנו נשאיר אותה תמיד פתוחה, כי זה הכוח שלנו, להתערב ולהתערב. כן, ולהתערב. ואנחנו לא נפגע, לא נקבל הכרעה שיכולה במחאות להתנקם בנו בעתיד, כאשר יהיו עתירות שכן נרצה להתערב בהן, ובעתירה הזאת הם יכולים לבוא ולהפוך את ההכרעה של בית המשפט המחוזי. אני מקווה שזה מה שהם יעשו, ולא יכפו על הרמטכ"ל במרכאות להסיק אדם לא ראוי כקצין בצה"ל, שמבחינת הרמטכ"ל הוא קשל מאוד מאוד מבחינה פיקודית. כן. טוב. עכשיו נעבור באמת נעבור ל... לקורונה. אז אני חושב שלא אמרו את זה, כן. אבל אתה זוכר שבמודל הקודם של ישראל, של הממשלה הזאת, בקיץ שהיה הגל הרביעי, הם החליטו להכיל את המתים. עשו מודל שבא ואמרו, אנחנו נשמור הכל פתוח, תו שמח, תו מצחיק, לא נטיל, שימו מסכות, אבל לא הגבלות וכדומה, והיו בגל ההוא, מתו 1,800 איש, כאשר אנשי מקצוע
רן בסקצר למשל אמר שאם היו עושים מה שהמליצו, היינו חוסכים חיי אדם וחיים, והיינו מקטינים את התחלואה הקשה. זה מה שאמרו אז אנשי המקצוע. עכשיו החליטו למעשה על מודל של הדבקה המונית ולקוות לטוב. לא עושים שום מגבלה למעשה בעל משמעות אמיתית, או מגבלות שקשה להבין אותן. אני מבין שעשו מגבלות בקניונים תו סגול. זאת למה? כדי למנוע התקהלות, נכון? כן. כדי שלא יהיו הרבה אנשים במקום סגור בבת אחת. אז למה לא עושים הגבלות על משחקי כדורגל והופעות, והתקהלויות בחוץ, וכל הדברים האלה לא עושים. זאת אומרת, חוסר האחידות והבלבול, והעובדה שאני ארחיב עליה את הדיבור של השעורייה במה שקורה במערכת החינוך, כל הדברים האלה, ואנחנו אומרים, אני קורא כותרת, לא כותרת, כותרת מפחידה של שישר בידיעות, שנגיע לעשרות אלפי נדבקים, אבל לא צריך לקרוא את הכותרת הזאת, שומעים מה ראש הממשלה אומר, יהיו פה על עשרות, לפחות תוך שבוע הבא, 10,000 נדבקים ויותר. אז יכול לבוא ולקבל מה שקיבלו פה, קיבלו הכרעה, שמקווים לטוב, מקווים שבאמת, ואני אופטימי ביחס לזה, שבו נדביק את האוכלוסייה, יהיה פה חיסון טבעי, כי הנגיף הזה הוא יותר חלש, ואז הכל יהיה טוב. זה בינתיים נראה כך, אבל חיים, מה? אתה עוקב אחרי נתונים אליה, אין עלייה בחולים הקשים. הבעיה היחידה במודל הזה, היא שאם יש חס וחלילה טעות, ואנחנו באי ודאות בשלב הזה, בתי החולים יקרסו, כי אם באמת יהיו 30-40 אלף, ונכון שהוא גורם לתחלואה הרבה יותר קלה, אבל עדיין האחוז שהוא גורם לתחלואה קשה תהיה יותר גבוהה במספרים מוחלטים ממה שהיה בדלתא. לכן יש פה אימור, היה פה אימור בגל הרביעי, ועכשיו עושים אימור בגל החמישי. האימור בגל הערבי עלה בחיי אדם ובתחלואה קשה, לדברי כל המומחים, לא השופרות. אז אני חושב שאנחנו לא בשלב שכדאי לקחת את האימור הזה, וחשוב מאוד לעשות, למנוע את ההתקהלויות מצד אחד, ואת כל הזמן שהיינו צריכים להרוויח, להגיע לחיסונים. עכשיו, למה לא מגיעים לחיסונים? כי לא עושים באמת את כל הקמפיינים בעולם שאפשר. ניקח את מערכת החינוך. מערכת החינוך היו צריכים להסתער בהסברה, בהרצאות, בימי עיון. אבל מה? כשהשרה מתנגדת לכך, ואת זה אני לא מבין, אפשר לבוא ולהגיד, הרי אין מחלוקת שהחיסונים פותרים את הבעיה. אבל כאשר באים במערכת החיסון, כותבים שיש פנים לכאן או לכאן, ברור שאי אפשר לעשות את זה. ואנחנו לא מחסנים את הילדים, ואנחנו ברמת חיסון של בוסטר, עם בין הפק תוקף של רבים מאלה שקיבלו שני חיסונים, ואנחנו למעלה ממיליון איש הם לא מחוסנים כי הם לא קיבלו בוסטר, ולזה נוסיף את כל הלא מחוסנים האחרים. הממשלה לוקחת סיכונים, באמת שקשה לעלות על הדעת. ושוב אני חוזר ואומר, הדבר הכי משמעותי זה להפריד בין מחוסן ללא מחוסן. ולא מחוסן צריך מקל וגזר. אני בהחלט בעד הרעיונות שאם שהורים ילכו ויקבלו יום חופש ללכת עם הילדים שלהם להתחסן,
ואפילו לקבל שעת תאריך מסוים מקבלו מענק, ומי שלא, דינו כדין מעשן, ומעשן יכול היום לעשן רק בבית. לכן אני ממש בשבוע שעבר אני הייתי אופטימי, נשארתי אופטימי בנושא שהוא נגיף מוחלש, אבל אם הוא ידביק בכמויות והוא גם עוקף חלק מהחיסונים, מהבוסטרים אפילו, מהבוסטרים, אזי אנחנו באמת עומדים בפני מציאות שאם האימור הזה ייכשל, המחירים שנשלם הפעם יהיו הרבה יותר קשים, וכל זה נובע מכיוון שהממשלה נכנעת לפופוליזם שאומר לא, שאנחנו רוצים לשמור את הכל פתוח. למעשה היא ממשיכה את הקו של הגל הרביעי, ומכיוון שהיא רואה בגל הרביעי הצלחה, חוץ מאלה שלא איתנו היום, לפחות לא חלקם, שהם בהחלט שילמו את המחיר, הם והמשפחות, באותו דבר, החולים קשה שהיו אז עם ההשפעות ארוכות הטווח. ואני קורא לממשלה עכשיו להתעשת ולא לקחת אימור נוסף, כי הוא עלול לעלות לנו גם בחיי אדם וגם בסופו של דבר יקרין על המשק. מסכים איתך, ובשלב הזה רק נותר לנו לקוות שהאימור יצליח. כן, בוא, אנחנו בא לשבת, אז בוא נתפלל שהאימור הזה יצליח בלי לשלם מחירים לא סבירים לחלוטין. כן, אנחנו נמשיך. שלא יבואו אחר כך ונגיד, טוב, אז החלנו את המתים. חיים רמון,